שהפסיק את רבע מספר 2. לא הצליח להתקרר במחצית. רבע חמישייה במקומו של אייזנדור. כמה הפתעות של לאפי היו פה במשחק עד עכשיו. שפו חמישה. דיקי, מפה צריך לעשות נקודות, וזו עבירה רכה. שוב סימחון, מוותר על הזריקה, מוריד את זה לדיקי, והאסיסט שני כבר שלך. סנוקרת. דיקי, מגרד את שתי הנקודות. איתה לא דייק בקליעה, אבל נתן יופי של דקות מול מכבי תל אביב. עכשיו דיקי אומר תודה, שניים רבים, האחרים שנתן פה תקופה יפה וריבון התקפה מצוין. דיקי לעוד כדור חוזר, סל בעבירה. ורגס כמעט נאבד את זה. אניס לא טוב, דיקי לריבאונד ודיקי אוכל. סימחון, סימחון מרים את זה לשלוש, לא נכנס דיקי ויחידות התחמה של חיפה. אולי נעימה ראשונה, כי גם המצ'אפ שלו זה אחד הפאוור פורוורדים הטובים בליגה אצלנו, פריימון. מחוץ לקשת זה קצר, תראה דיקי! ויותר חרות של התקפה, הרי אם אני צריך לשים לב עכשיו, מסתובב בקלות, אבל לא מצליח לדייק. וואו! דיקי שם לעוד ריבון התקפה כהן, אונואקו, איזה נעילה, נחסם מאחור. מגיע עד הקבל! מה עם דיקי? דיקי כהן. הקלות שבה חיפה עושה נקודות בתוך הצבע, אתה יודע, וואו, איזו חסימה של דיקי. יש לו את קינן אבנס פנוי מאוד, אניס מתעצל שם, ו...
ויופי של עזרה של רבו, בורח לקדימה, נוריד את זה לצ'אט, תשפיל יפה, ג'יי. סיב יוצא קדימה, ו...